בוקר טוב לכולם, חנוכה שמח. שמי רחל סילקו, אני מנהלת את מוזיאון בית הגדודים באביחיל. הבוקר, נר שלישי של חנוכה, אנחנו נרגשים לקיים כנס חנוכה וירטואלי בסימן על הניסים ועל הנפלאות שבהמשך הבוקר נשמע עליהם. הכנס הזה הוא פרי של שיתוף פעולה ותיק מאוד, שהלך והתהדק עם השנים בינינו, מוזיאון בית הגדודים, לבין פורום משפחות פדויי השבי בהקמתה והובלתה של טליה קליינר דייגי ושל כל העוסקים במלאכה יחד איתה. כבר בפתח הדברים שלי, לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להודות לטליה, לכל החברים העמלים בפורום, לכל הדוברים פה היום שאותם נשמע עוד מעט, על הרשת שהם הקימו לטובת סיפורם של לוחמי החפרים וחילות נוספים שנפלו בשבי הנאצי בימי מלחמת העולם השנייה, וגם על שיתוף הידע ועל העברת לפידי האור מאיתנו אליכם וחוזר חלילה. תודה גם לצוות הנפלא של בית הגדודים, ברקת נמצאת איתנו כאן ונשמע אותה, ועל מי שעמלים כל הזמן מאחורי הקלעים, לשאול, לשירה ולשילת. תודות למעטפת שנותנת לנו יחידת המורשת והמוזיאונים באגף משפחות הנצחה ומורשת במשרד הביטחון, יחידה שבית הגדודים משתייך אליה, לשלומי מעיין מנהל היחידה, לדוקטור עופר בורד סגנו ולשיר ארנון. תודה גם לכל מי שסייע לנו בהכנות לכנס הזה, וירטואלי, אבל עדיין צריך להסתייע גם מצד הפורום של פדויי שבי, וגם מי שמלווה אותנו מקרוב בסיוע הטכני, טל גרינברג גוזלן. בכל מה שקשור לשאלות והתייחסויות, אתם מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט, וככל שנספיק, נתייחס לזה בתום המפגש הזה. אז נצא לדרך, אני רוצה לתת הקדמה קצרה. במוזיאון בית הגדודים אנחנו מספרים באמצעים שונים את סיפורם של למעלה מ-30,000 איש ואישה, מבני היישוב היהודי בארץ ישראל, ששרתו בצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה לטובת הלחימה בנאצים. החיילים הגיעו מכל קצוות היישוב, ותיקים ועולים חדשים, עדות שונות, בני ערים, קיבוצים, מושבים, והתגייסו גם ממניעים שונים. הרצון להירתם ללחימה בנאצים היה בראש המניעים, השאיפה להקים בסיס לצבא עברי, עולים חדשים שרואים את מצוקת בני המשפחות שלהם, וכאלה שמתגייסים גם ממניעים לצד הלאומיים, האישיים והכלכליים. היכן הם מפוזרים ומתפזרים מטעם הצבא הבריטי ובניסיון ניווט של הסוכנות היהודית, המגויסים הארץ ישראלים שרתו בזרועות הים, האוויר והיבשה של הצבא הבריטי, בחילות ויחידות שונות, לרוב בפלוגות עבריות ובגדודים עבריים, לעתים גם כחיילים יהודים בודדים. בשנת 1944 מוקמת הבריגדה היהודית לא יש מאין, אלא על בסיס של חילות קודמים, בעיקר הרגימנט הארץ ישראלי, אבל לא רק, תוכלו למצוא גם חפרים בתוכם. חייליה נושאים על מדיהם את אחד החלומות שהיה לכל החיילים לאורך המלחמה, את התג, דגל הלאום למעשה, כאשר מגן הדוד שבמרכזו הוא צהוב, כהיפוך לטלאי הצהוב. בין ראשוני המתנדבים לצבא הבריטי, כבר בתחילת המלחמה, כבר בשנת 1939, מתנדבים רבים לחילות ההנדסה, הקשר, התובלה ולחיל החפרים, ולחיל הזה בעיקר מוקדש הכנס שלפנינו. כמה מילים עליהם. אחרי חודשי שירות ארוכים בגזרת המדבר המערבי, שבהם הם סייעו לבלימת ההתקדמות של האיטלקים, הועברו כ-4,500 מחיילי החפרים לחזית יוון, ושולבו בקרבות על יוון וכרתים בינואר עד יוני 1941. באפריל 1941, עם פינוי הכוחות הבריטים מיוון, החלה גם נסיגת הכוחות הארץ ישראלים. בסוף חודש אפריל 1941, בקלמטה שביוון, וביוני 1941 בכרתים, בתום ימי קרבות ופינוי קשים, נאלצו כ-1,500 חיילים ארץ ישראלים להיכנע לידי הגרמנים מכורח פקודת כניעה של מפקד הכוחות במקום. חיילים אלו הוחזקו במשך 4 שנים קשות במחנות השבויים בפולין בקרבת אושוויץ, עד לשחרורם בתום צעדות מוות. עוד מעט נשמע את סיפוריהם, ונתחבר רגע לחנוכה לפני שנתחיל. החיילים והחיילות הארץ ישראלים במקומות שירותם השונים, השתדלו להקפיד על סממנים לאומיים, למשל השימוש בשפה העברית ככל שאפשר היה, וגם על הוואי חברתי. הם הקימו מועדונים וניהלו חוגים, הם קיימו גם מפגשים שקשורים למחזור החיים, בין השאר
למעגל החגים הלאומי, למשל חנוכה. חנוכה, שקשור בתודעה ההיסטורית של העם היהודי עם ניצחון המכבים היוונים, עם המאבק של מעטים מול רבים, מאבק בין חושך לאור, מקבל בעצם ימי המלחמה העולמית פרשנות מיוחדת. החיילים השתדלו ככל שיכלו להדליק נרות בחנוכיה בכל בסיס שהם שירתו, לקיים מפגשים מיוחדים בינם לבין עצמם וביחידות שונות בצבא הבריטי, לקיים מפגשים עם פליטים יהודים או יהודים מקומיים במקומות שהם שהו בהם, והם גם ביטאו את ההרגשות שלהם ככל שאפשר היה, בתכתובת עם הבית, עם המשפחה שנמצאת בארץ. אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת מיני רבות, ויש הרבה, גם מחיל החפרים ומחילות אחרים, למכתב הביתה, שבו לצד הגעגוע אל המשפחה שמתכנסת בדיוק להדליק נר חנוכה, יש גם תחושה של אירוע מיוחד. המכתב הוא של חייל בחיל התותחנים בצבא הבריטי, ישעיהו שייקה שולמן, שבדצמבר 1944, כשהוא והיחידה שלו נמצאים בלב ים, מפליגים לאחד היעדים שלהם, הוא כותב לשתי אחיות חברות, בלהה ודינה מבת גלים, איך הם חגיגו את נר ראשון של חנוכה. אנחנו כאן לאלפים, ובינינו מאות רבים של יהודים מכל היחידות וארצות שונות, כולנו מלוכדים. חגגנו ברוב פאר את נרו הראשון של חג החנוכה. הייתי עד לעוד כמה תפילות שנערכו באונייה, הקתולית, פרסביטריאנית, הודית, מהן יותר הדורות ומעוררות כבוד. אך שלנו בכל זאת הייתה הלבבית ביותר. שבטי ישראל נפגשו בדרכם למטרה קדושה, וכן המשפחתיות שזור היה בפגישה זו. הבוקר הזה נייחד ונתמקד ליחידות החפרים בשבי הגרמני. ונתחיל עם השאלה, איך מציינים את חנוכה בשבי? את זה נשמע ממש עכשיו מפיה של ברקת עובדיה, רכזת ההדרכה בבית הגדודים. ברקת, בבקשה. ברקת, אוקיי, אני כבר אוריד אותך ממיוט, רק רגע בבקשה. ברקת. רק רגע. הנה, עכשיו שומעים אותי? כן, כן. יופי. אז שלום לכולם, בוקר טוב וחנוכה שמח. אני רוצה להתייחס גם לנושא חנוכה וגם לנושא הימים שאנחנו נמצאים בהם, ימי החורף. בימי חורף ובימי חנוכה אנחנו חושבים על החיילים ששהו לפני שנים בשבי, על איך הם התמודדו עם החורף ועם החגים בתקופה הזו. ובעצם במהלך 4 שנות שהותם של החפרים בשבי הגרמני הם סבלו רבות מהחורף הקשה של גרמניה, ולא היו להם הרבה אמצעי התמודדות עם הקור. החורף השפיע על ההתנהלות במחנות השבויים ובעבודות בהם הם עסקו. אני אבקש להעביר שקופית ולספר לכם על אחד מהשבויים. הוא כתב יומן, וביומן הוא כותב שכשהתחיל החורף נפסקה העבודה, והשבויים המתינו שימצאו להם מקום עבודה חדש. אמרתי אחד השבויים, לא אמרתי מה שמו, משום שמדובר ביומן שנמסר למוזיאון על ידי איריס קץ, ביתו של משה שוורץ, שהיה אף הוא בשבי. איריס מצאה את היומן במסמכים של אביה, אבל אנחנו לא יודעים למי הוא שייך. ב8 לנובמבר 1942, כותב אותו שבוי. הקור הגיע כבר עד ל30 מעלות, ועובדים בחוץ בפריקת קרונות עצים, פחם, סודה וכולי. אני כל הזמן מקורר וקשה לי להחזיק מעמד. בכל זאת לא הולך לרופא ועובד יום יום בלי הפסקה. לא כמו האחרים שבדבר הכי קטן עושים את עצמם חולים בכדי להימלט מהעבודה. הקור השפיע על חיי הבריאות של החיילים. חייל נוסף, מאיר גול, סיפר שקפאה לו הרגל, ואחר על האוזן הקפואה. את סיפור האוזן תיאר גרשון בלוג בריאיון לצוות המוזיאון, על החורף הראשון בסטלג 8B. את הסטלג הוא מתאר כעיר מאורגנת שכללה בית חולים, ספרייה, מועדוני תרבות וכדומה. עם זאת, מעמודי הרמקולים שמעו את היטלר שואג בגרמנית, והשהות במקום הזה נמאסה לאחר כמה חודשים.
היה לשבויים רצון לבוא במגע עם אוכלוסייה אזרחית. כשהודיעו הגרמנים שיש אפשרות לצאת לעבודה, החליטו הוא וכמה מחבריו לעבוד. לאחר שעברו את האדמיניסטרציה הגרמנית, נשלחו לעבוד ביישור חוף של נהר. העבודה עצמה לא הייתה כל כך קשה, אבל בחורף קפאה לו האוזן, ונשארה מכך מזכרת. בלוג ושניים מחבריו היו המיוחסים במחנה, כי היו הכי צעירים. המבוגרים יותר, שהיו בני 40 ומעלה, שמרו על הצעירים, ובעקבות האוזן הקפואה של בלוג, החליטו שהוא לא יצא יותר לעבודה, אלא יישאר לנקות את החדר. בכל צריף שוודי שהם שהו בו, היו כ-20 שבויים שישנו על דרגשים. בלוג מספר שבחר תמיד בדרגש העליון, כי בחורף שם תמיד חם. ומהיכן החום? במסגרת תפקידו להישאר בחדר דאג בלוג שהתנור בצריף יהיה אדום כדי לשמור על החום. היו חומרי שריפה רבים כי האזור היה מלא פחם. עם הקור התמודדו גם הקצינים ששהו במחנה נפרד. בחורף 1941 כתב שמעון הכהן: קר כאן, אבל יש תנור טוב בחדרנו ואנו מרבים להתנועע כדי שנתחמם. אני מקווה לקבל חבילות בגדים מבן דודי ובייחוד אשמח לזוג נעליים חמות. אנו מקבלים פחם בכמות מספיק וגם משתדלים להישאר בתוך החדר ככל האפשר. נעבור שקופית. תיאורים אלה הם מתוך חוברת שיצאה לאחר המלחמה שנקראת מן השבי הגרמני, מכתבים ורישומים של שמעון הכהן. בחורף 1942 תיאר הכהן את הקושי לשהות עם אזיקים על הידיים בחוץ וכתב במכתב: כמעט אין על מה לכתוב, אפשר רק לציין את הקור הצורב. הטמפרטורה ירדה ל-12 מעלות מתחת לאפס, והאמיני לי, אין זו הלצה, בעיקר כשמתכת קרה נתונה על פרקי ידייך בלי הפסקה. לבד מההתמודדות עם הקור, כתב הכהן כי הוא ניצל את השלג ללמוד ענף ספורט חדש. הקור אז, 2 מעלות פרנהייט, רבים סובלים מצריבות קור ואיברים נפוחים, אין אני ביניהם, אל אפתח פה לשטן. בוקר בוקר אני מתרחץ במים קופאים מתחת לברז שמחוץ לצריף, כשגופי עירום עד למותניי. יום יום אני מחליק על הקרח וזה מזרז את מרוץ הדם בגופי. אמנם בתור מתחיל בענף ספורט זה ביליתי יותר בישיבה מאשר בגלישה על המחליקיים, אבל אני הולך ונעשה מומחה. נעבור שקופית ונעבור לחג. החג העיקרי המצוין בעולם בתקופת החורף הוא חג המולד. והוא סייע בהרגשת הפוגה קצרה מחיי היומיום במחנה, כפי שכתב הכהן. התחלנו בחגיגות חג המולד שכללו גם תחרויות שונות. קבוצה מהבטליון שלנו, ואני בתוכה, לקחה חלק בתחרות שחמט. שמענו את מזמורי הקריסמס באולם מקושט יפה. בהמשך אותו שבוע הוא מוסיף וכותב: הטמפרטורה הולכת ויורדת, עתה הגיעה ל-18 מעלות מתחת לאפס. שעשועי הקריסמס מראש השנה האזרחית נמשכים בכל עוז וחוללים משחקים משעשעים, תחרויות סוסי עץ, התערבויות שונות, ממש כמו בדרבי. נעבור שקופית ונעבור אל החג היהודי המצוין בתקופה הזאת, חנוכה. חנוכה מסמל גבורה ועוצמה יהודית, והיה לחפרים חשוב לחגוג אותו בשבי. גם אם יקשו עליהם, הם הקפידו לחגוג ולקשר את החגיגות למצב בו הם נמצאים. עם התקווה כל הזמן להשתחרר מעול השבי במהרה. ולפני שנציג את החגיגות בשבי, נראה את חנוכה כחצי שנה לפני הנפילה בשבי. בשנת 1940 שהו החפרים בקהיר. שם היה להם קשר עם הקהילה היהודית בעיר. החיילים חגגו עמם חלק מהחגים, ובחנוכה הגיעו לתפילה בבית הכנסת בעיר. שימו לב בתמונה לחנוכיה הדולקת. נעבור שקופית ונחזור לתקופת השבי. כאשר התאפשר לשבויים הם ערכו מסיבות בחנוכה, והנה אחת הדוגמאות להצגה במסיבה. ההצגה כוללת תלבושות ותפאורה, ונראה שהם התכוננו אליה זמן רב. שימו לב מימין רואים חנוכיה. בשקופית הבאה ניתן לראות מסיבה נוספת. יש עוגות ועליהן ציורים הקשורים לחג, על העוגה מימין מצוירת חנוכיה, ועל זו משמאל יש מגן דוד שבו כתוב חנוכה. בשקופית הבאה אנחנו מדברים קצת על הגעגועים לבית. חנוכה הוא הרי חג משפחתי, והוא עורר בשבויים את הגעגועים הביתה. יחיאל רוס היה שולח באופן קבוע מכתבים לאשתו ולביתו, לחלקם היה מצרף ציורים שצייר חבר בשבי,
ביניהם גם הציור שלפניכם, שמראה את החייל יושב במחנה שבויים וחושב על הדלקת הנרות אצל המשפחה בבית. וכך הוא כותב להם, אתם יכולים לראות בצד ימין. Holiday wishes to my dear Desia and Ilana, with much love, yours, יחיאל. נעבור לשקופית הבאה ולשבוי אלכסנדר גלנט. הוא מספר על הרקע של בניית חנוכיה מיוחדת בחנוכה 1942. בסטלג 8B גזרו הגרמנים על השבויים להתהלך בידיים כבולות, וטענו שזה משום שכך מתייחסים גם הבריטים לשבויים הגרמנים. כאשר השבויים נמצאים במצב זה, הגיעו ימי החנוכה, וכל אחד החל להעלות זיכרונות כיצד היה חוגג בבית עם המשפחה. גם בתנאים לא פשוטים אלה החליטו השבויים לחגוג, התאספו ותכננו תוכנית. הסוהרים הסכימו, בעד סיגריות וממתקים, להסיר את הכבלים מידי מספר שבויים שהיו בעלי מקצוע. הם אלה שהכינו חנוכיה באורך 1.5 מטר ורוחב 1 מטר. היא הייתה עשויה מקופסאות האריזה של החבילות שקיבלו השבויים מהצלב האדום, וצוקתה בנייר הכסף של הסיגריות והשוקולד. העיצוב של החנוכיה מיוחד, וכולל התייחסות למצב בו היו השבויים. בצד שמאל עומד השבוי, הכבול, ושואל עד מתי נהיה כבולים. בצד ימין עומד מלאך שבא להתיר את ידיו מהכבלים. גלנט תיעד את החנוכיה, ובנו תרם למוזיאון צילום של פיסת בד שעליה החנוכיה מאותרת. אותם שבויים ללא כבלים אף הקימו במה מתאימה להצגות ונעזרו בשבויים הודים שהכינו שטיח למדרגות הבמה. לאחר הדלקת הנרות הם שרו שירי חנוכה, ובסיומם סיפר אחד הסמלים היהודים על מלחמות החשמונאים, גבורתם והקרבת נפשם על קידוש השם. גלנט אומר כי מחיאות הכפיים עלו על המשוער, ואפשר היה לתאר את צערם של הכבולים שלא יכלו להשתתף במחיאות הכפיים כחבריהם המותרים מהכבלים. אני רוצה עכשיו לחזור אל החורף ולהגיע לסיום ימי השבי שהיו בחורף הקשה. צבי לקח מספר שהם יצאו בלילה מלמסדורף בקור של 20 מעלות למסע שנמשך לאורכם של 900 קילומטרים, עד לחודש מרס 1945, כשהגיעו קרוב לעיר קאסל, שם נשמעו רעמי התותחים קרובים. נעבור לשקופית ולאוסקר אפרוני, שתיאר בריאיון. לקחו אותנו להליכת המוות. אנחנו הלכנו כל הזמן בשלג, והגרמנים התחלפו. ישנו באסמים, היו לי 2 זוגות גרביים, אחד על הבטן לייבוש. החורף היה מאוד קשה, ואומנם רציתי לברוח, אך נכנסתי לשיירה כי אי אפשר להסתדר לבד בקור הזה. יום אחד לא הצלחתי לנעול נעליים, כי הם קפאו בלילה. החייל הגרמני חימם את הנעליים. היה לי מוגלה ברגליים. הוא הביא אותי בפני ועדה רפואית של הגרמנים, ואמר שאני יכול להמשיך ברכבת. דחסו אותנו ברכבת. חיל האוויר הבריטי קיבל הוראה שיש להפציץ כל מה שזז, והפציצו אותנו מטוסים בריטיים. קפצנו מהרכבת לשדה פתוח, ומזל שנשארתי בחיים. עלינו לרכבת אחרת, הגענו למחנה שבויים ליד ברגן-בלזן, שהיו בו רוסים, אמריקאים וישראלים. גם גרשון בלוג, עליו סיפרתי בהתחלה, סיפר שבינואר 1945 הודיעו להם להכין את עצמם להליכה. במקרה, במקום שבו הוא היה, הייתה נגריה. הם ניצלו את השלג והכינו מזחלת אותה אפשר לסחוב על השלג, ועליה העמיסו דברים טובים וסחבו אותה לאורך המסע. את החורף הבא ואת חנוכה שלאחר השחרור חגגו השבויים בבית. נעבור לשקופית הבאה ונאחל לכולם המשך מחקר והפצה של סיפור השבויים. אנחנו מזמינים אתכם, היום כבר נפתח המוזיאון, אז אפשר להגיע לבקר בבית הגדודים. חנוכה שמח. תודה רבה לברקת, מעניין ומרגש, ואתם אכן מוזמנים גם להגיע לבקר וגם להמשיך למסור חומרים, לחפש חומרים, נשמח לעזור גם בזה. ונמשיך את הבוקר הזה ונציין ונזכיר היום את גבורת הרוח בתקופה חשוכה, את העשייה והדלקת האור, את הסיפורים האישיים מחממי הלב, לא רק בימי חנוכה, אלא בכל ימות המלחמה ותקופת השבי. החלק הבא של הבוקר הזה מיוחד, כי אנחנו נשמע בו את בני המשפחות של השבויים, נכדים ונכדות, אחיינים ונינים, הם יפרסו בפנינו סיפורים וזיכרונות, ויביאו לנו טעימה מניסים ונפלאות שהתרחשו אז, בימים הקשים ההם לאבותיהם.
את החלק הזה תוביל טליה קליינר דייגי שהזכרנו, יושב ראש פורום משפחות פדויי השבי, שכאמור שיתוף הפעולה עימם הוא מוצלח. אנחנו נתחיל עם סיפורם המופלא של המתנדבים הארץ ישראלים יוצאי הונגריה השבויים בידי הנאצים, ונספר, יותר נכון, הן תספרנה על שניים מהם. האחד הוא אברהם דייגי, והוא סבה של טליה, והשני הוא טיבור ויינשטיין, מי שכונה בורח מועד, ותכף תשמעו למה, ועליו תספר אתי סיריוס אחייניתו. ובהמשך, לא פחות מרגש, מצטרפים אלינו עוד בני דור שלישי, וגם רביעי. סקרנים לגבי הסיפור המשפחתי, הם התחילו לחקור אותו. גל בוטון, הנכדה של ניסים בוטון, והאחים מיכאל ואוריה יגן, הנינים של אברהם אזולאי, ומהרגע הזה אני מעבירה את השידור, מה שנקרא, לטליה, ששימו לב גם לרקע שלה, שאני מייחלת לרגע שבו נחזור לשם, לאולם של בית הגדודים מלא ועמוס בשומעים. אז טליה, בבקשה, שרביט שלך. טוב, בוקר טוב לכולם. קודם כל, רחל, תודה לך על דברי פתיחה, באמת מאוד מרגשים. אני גם כן מאוד מקווה שלא רחוק היום שבו נוכל להיפגש בבית הגדודים עצמו, ולא ככה כל אחד ספון בביתו ובאופן וירטואלי. אני רוצה קודם כל, לפני שאני מתחילה, להגיד תודה ענקית לכל מי שמפתיעים אותי כל פעם מחדש מספרים לי שהסיפור הזה מעניין וחשוב ורלוונטי לבני המשפחה, שכמו שאמרת, ממשיכים להיות צמאים למידע, לחקור ולחפש מידע חדש, ולסגור איזה שהם סימני שאלה שהסבים שלנו השאירו אחריהם על אותה תקופה חשוכה, שבה לחלקם הגדול מאוד קרו ניסים ענקיים, עצם הנס שבו מרביתם שבו לביתם אחרי השבי הנאצי. אני רוצה להודות לכם, למשרד הביטחון, לבית הגדודים, לך באופן אישי רחל, לברקת, לכל הבית הענק הזה, באמת על האכסניה הנהדרת שאתם נותנים לסיפור, ועל שיתוף הפעולה איתנו. זה לא מובן מאליו, וזה תמיד מחמם ומרגש את הלב. אנחנו באמת נדבר היום על לא מעט ניסים ונפלאות שקורים לכמה אנשים מאוד מאוד ספציפיים, אבל באמת אני חושבת שכל סיפור של שבוי יש בו ניסים ונפלאות כאלה ואו אחרים. ואני כן רוצה להזכיר שלצידם של האירועים המאוד משמחים ומרגשים ומדהימים שאנחנו נשמע היום, יש גם לא מעט אנשים, לצערנו, שלא הצליחו לחזור הביתה בעקבות הפרשה הזו. פרשת השבי היא פרשה כואבת מאוד, שבמסגרתה מצאו את מותם מאות חיילים ארץ ישראלים, בכל צירי הלחימה, החל ממדבר המערבי וכלה בצעדות המוות, ואפילו לאחריהם בתקופות ההחלמה. אז אנחנו מדברים היום על הטוב, וזה חשוב, אבל חשוב גם לזכור שיש עוד איזשהו אספקט שהיום אנחנו שמים אותו קצת בצד. אז אנחנו נפתח בסיפור האישי של סבא שלי. סבא שלי, אברהם דייגי, נולד ב-1910 בבודפסט בהונגריה. בן למשפחה מאוד עמידה, אבא שלו היה מפקח בכיר בחברת הרכבות, באמת חברה מאוד גדולה ומוכרת. וסבא שלי חי חיים באמת מאוד נוחים, ועשה פחות או יותר מה שהוא רצה. הוא היה הרפתקן מאוד באופי. בגיל 17 בערך, או אפילו בורח מהבית. אנחנו מוצאים איזושהי כתבה בעיתון שמספרת שההורים שלו מוטרפים מדאגה ולא יודעים לאן הילד נעלם. אז יצר ההרפתקנות כנראה טבוע בו ככה טוב בתוך ה-DNA. וסבא מתגייס באיזשהו שלב לצבא ההונגרי. להיות חייל בצבא ההונגרי זה משהו שהוא מאוד מקובל באותם הימים בהונגריה. יהודים הם חלק אינטגרלי מהחברה ההונגרית, וכחלק אינטגרלי מהחברה ההונגרית הם גם הולכים לשרת בצבא. סבא משרת בצבא 3 שנים, הוא סמל בחיל הקשר, ובעצם הוא מוצא את עצמו בשנת 1939, כאשר מוציאים, בעצם היהודים מקבלים לראשונה צווי גיוס חובה לצבא, למה שנקרא פלוגות עבודה, ומתחילה בעצם הידרדרות מעמדם של היהודים בהונגריה,
הוא מוצא את עצמו בתחושה של מצור, הוא מוצא את עצמו בתחושה שהמצב בהונגריה משתנה, והוא מחליט לקחת את הדברים ולצאת מהעיר. הוא מוציא דרכון לראשונה בחייו, ומתחיל לעלות באופן בלתי לגלי לארץ ישראל, באמת במסע מדהים דרך רומניה ודרך יוון, שהוא יחזור אליה כמה שנים אחרי כן בגלגול אחר בעצם, ומגיע בעצם לארץ ישראל, ובארץ ישראל בשנת 1940 הוא מחליט להתגייס לצבא הבריטי, אחרי שבעצם נפתחת מלחמת העולם השנייה, והסכנה הגרמנית שהייתה עד לאותו רגע בעצם סכנה ארטילאית, הופכת להיות מאוד מאוד מוחשית וחד משמעית. הוא לא לבד, איתו, כמו שרחל אמרה, יש עוד אלפי חיילים, אלפים רבים בתוך חיל החפרים, אבל גם עוד אחרים ביחידות אחרות, חיל הקשר, חיל ההובלה, רפואה, חיל אוויר, צוותי קרקע של חיל האוויר, ויש להם מאפיינים מאוד מאוד שונים ומגוונים. רחל קצת הזכירה אותם בדברי הפתיחה שלה. סבא שלי היה יחסית במבוגרים, הוא היה רווק באותה תקופה, חילוני, אשכנזי, עולה בלתי לגלי, הוא היה שכיר בעבודות זמניות שבאותה עת כנראה אפילו היה ללא תעסוקה מסודרת וקבועה, היה אדם משכיל מבחינת השכלתו, והגיע מריכוז ערים יחסית גבוה, הגיע מחיפה שהייתה עיר מאוד גדולה, והייתה בה באמת לשכת גיוס של הצבא הבריטי, והוא בעצם צועד לתוך לשכת הגיוס ואומר, הנני כאן ואני מגיע עם יצר ההרפתקנות שבתוכי, מוכן ומזומן למשימת הלחימה באויב הנאצי, כשבעצם המשימה הראשונית שניתנת להם היא הגנה על ארץ ישראל, בכדי שהבריטים יוכלו במידה מסוימת לפנות כוחות שלהם שנמצאים כאן בארץ ומבצעים פעולות של שיטור מקומי, יוכלו להשיג אותם לכיוון אירופה, לכיוון הלחימה המרכזית המשמעותית. הדבר האחרון שאני חושבת סבא שלי חושב, ואיש מבין האנשים שלצידו באותה עת, זה שהם הולכים למצוא את עצמם בתום מסע ההכשרה שלהם והלחימה שלהם לאורך קו המדבר המערבי, שהם הולכים למצוא את עצמם בחזית ממש. אז ככה ממש בקצרה, סבא מתגייס בסרפנד, צריפין, היום מה שנשאר ממנה, הם אחרי טירונות של כ3 חודשים, הוא עובר לאלכסנדריה, משם באלכסנדריה, שזה באמת מקום אליו מתנקזים חיילים מכל קצוות העולם, כל קולוניה בריטית בעצם נותנת את האנשים הרלוונטיים לתמוך בלחימה. הם עוברים לגבול מצרים לוב, לכיוון מרסה מטרוך. יש כאן איזושהי תמונה באמת מאוד ייחודית ונדירה שנתן לנו ידידנו יחיעם שרון על החפירות שאותם חופרים החפרים שמאחוריהם הם מתבצרים ומגנים בעצם על קו החזית. הם מגיעים לטוברוק, לפי מה שידוע לנו, סבא נפצע בשלב הזה באזור בנגזי, באחת הפעולות שהוא היה מעורב בהן, והוא חוזר חזרה לשירות, ובחודש ינואר 1941 מתקבלת בעצם פקודה לקפל את כל הכוחות שנמצאים לאורך המדבר המערבי, כוחות הארץ ישראלים וכוחות אחרים של הצבא הבריטי, ולהעביר אותם צפונה לכיוון יוון. בשלב הזה הם לא יודעים בכלל לאן הם הולכים. הם חושבים שמקפלים אותם מאלכסנדריה והולכים להחזיר אותם חזרה הביתה, שיסתיים השירות שלהם במדבר המערבי והם חוזרים לארץ ישראל. ההפתעה שלהם היא מאוד גדולה, כשקבוצה משמעותית מאוד של חיילים, חפרים, יוונים, ילידי סלוניקי, מתחילים לזהות את קרטים שהם עוברים לידה, ואומרים, חברים, אנחנו בדרך ליוון. זו לא יציאת מצרים, התקופה היא תקופת טרום פסח, זו לא יציאת מצרים, אלא זה המעבר ליוון.
הנסיעה ליוון, השייט ליוון הוא שייט לא פשוט, יש באמת העברה של כוחות אדירים, אנחנו מדברים על חיל משלוח של 70,000 אנשים שמועברים בעצם מקו המדבר המערבי אל יוון, בספינות מלחמה תוך כדי הפצצות של האיטלקים, לא מסע פשוט, בוא נאמר שהניסים כבר מתחילים כאן במידה מסוימת, היכולת לצלוח את הדרך הזו היא בהחלט סוג של נס קטן. אני לא רוצה להיכנס ממש לכל הניואנסים הקטנים של הקרב על יוון. אני כן רוצה לומר שסבא שלי באופן אישי היה משובץ במסגרת היחידה שבה הוא היה פלוגה 602 של חיל החפרים, יחסית בצפון יוון, אנחנו מדברים כאן על אזור לריסה, אזור מעבר התרמופילים, אזור הר האולימפוס, שבעצם שם נמצאת החזית המרכזית שבה הגרמנים מנסים להבקיע ביחד עם האיטלקים את הצבא היווני שבאמת עומד ונלחם בשיניים כמעט, כבר בפעם השנייה מזה כמה חודשים, והם בעצם מצטרפים אליהם לשם לתת תמיכה, לדחוף אספקה, לדחוף תחמושת, ולתת את הסיוע שצריך כדי לסייע ליוונים לבלום את האיטלקים. לצערנו הדבר לא מסתייע, ואחרי שבועות ארוכים של לחימה, הגרמנים מצליחים ביחד עם האיטלקים להבקיע את מעבר התרמופילים ולהיכנס לכיוון יוון. ב-16 באפריל בעצם נמסרת הכניעה של מלך יוון בפני הגרמנים, וזה בעצם הסממן הראשון לתחילתו של השינוי. מחיילים שמגיעים לעזור וללחום ולסייע, הם הופכים בעצם לחיילים שהם חלק מצבא ניגף, צבא שמתחיל לחפש את הדרך, לעשות את דרכו החוצה מן היבשת, רחוקים מאוד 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 מביתם, רחוקים מאוד מהמשימה הראשונית שבעצם אליה הם יצאו, שזה משימת ההגנה על ארץ ישראל, למי שזוכר. הם מתחילים לחפש נמל פינוי, ספינות המלחמה האוסטרליות בעיקר, מחפשות להגיע לנמלי הפינוי האפשריים כדי לקחת משם את הכוחות ולהעביר אותם לחזיתות אחרות שבהם הם נדרשים. לצערנו, רק 50,000 איש בערך מצליחים להתפנות דרך הנמלים השונים. הכוחות הארץ ישראלים שהם כוחות לא לוחמים, הם יחידות שירות, הם יחידות תמך, נמצאים בעצם מבחינת ההיררכיה הבריטית בסוף התור של הפינוי. מבחינתם קודם כל מועמסים על גבי ספינות המלחמה כוחות לוחמים, ורק לאחריהם, כאשר הסתיים פינוי הכוחות הלוחמים, ניתן להתחיל בפינוי יחידות העזר. יחידות העזר מוצאות את עצמן, יורדות דרומה, כמו שאתם רואים כאן עם החיצים האלו, עד לקצה, לדרום הפלופונז, לעיר הנמל קלמטה, שהפכה להיות עיר מאוד משמעותית בחייהם של כל אחד ואחד מחיילי חיל החפרים והיחידות האחרות שהיו ביוון. וקלמטה היא נמל הפינוי האחרון שלהם, משם אין להם כבר יותר לאן ללכת ולאן לברוח. אחרי 4 ימים של לחימה מאוד קשת, שדרך אגב, אחד הזיכרונות שמספרים לנו על ימי הלחימה שם, זה שהחפרים הארץ ישראלים אפילו הצליחו לתפוס שבויים גרמניים, לפני שהם בעצמם נפלו בשבי. הם ניצחו שם באיזשהו קרב על אחד מבתי המלון, ובעצם תפסו שם שבויים גרמניים, עד שהתהפך עליהם גורלם והם הפכו לשבויי מלחמה בעצמם, כאשר המפקד הכוחות במקום בעצם מחליט שמאחר ואין יותר תחמושת, אין יותר אספקה, הגרמנים כבר צלחו את תעלת קורינט והם בדרך אל העיר, הוא מעוניין למנוע מה שנקרא טבח, ומקבל החלטה מושכלת להיכנע לכוחות הגרמנים שבדרך.
סבא שלי בנקודה הזו, בקלמטה, לפי מה שאנחנו מוצאים בתוך העדויות שלו, בתוך כמה מסמכים ככה שמצאנו, נמצא בקלמטה, אבל הוא לא נופל שם בשבי. הוא מדווח על קלמטה כעיר שבה הוא היה, אבל הוא לא מדווח שם על שהייה במחנה שבויים. מה שמלמד אותנו בעצם על הבריחה הראשונה שלו. הבריחה הראשונה שלו יכולה הייתה להיות לאחד משני מקומות, או לקרטים או לספרטה. אנחנו שומעים מהידידים האוסטרליים שלנו, שרבים מהחיילים שלהם, חיילי האנזק, היו גם כן ביוון ובקלמטה, אנחנו שומעים שרבים מהם ברחו לכיוון ספרטה. מאחר וקרטים הייתה נקודה שאליה הגיעו לא מעט חיילים ארץ ישראלים, אנחנו בזהירות מסיקים שסבא כנראה לא הגיע לקרטים כי אחרת הוא היה רושם את זה. אנחנו מעריכים שהבריחה שלו הייתה יותר מקומית באזור הערים בקלמטה לכיוון ספרטה, עד אשר לצערנו הוא נתפס ומובל למחנה השבויים בקורינט. משם הוא עושה את דרכו חזרה ביחד עם כל השבויים לצפון יוון מחדש, הוא היה שם מקודם כחייל שבא להגן על יוון, כמה שנים לפני הוא עבר שם כעולה בלתי לגלי בדרכו לארץ ישראל, ועכשיו הוא נמצא שם בפעם השלישית, הפעם כשבוי מלחמה. אנחנו יודעים בוודאות שסבא ברח באזור צפון יוון, אזור לאריסה, טריקלה, ואנחנו יודעים סיפורים ששמענו בבית, שסבא נפגש עם איזושהי משפחה שמאוד סייעה לו באחד הכפרים ביוון, נתנה לו חמור שעליו הוא רכב ברחבי ההרים. סבא היה, כמו שאני קצת ג'ינג'ית, אז הוא היה קצת יותר ג'ינג'י. השיער ערך, הזקן התארך גם כן כתוצאה מהתנאים בשטח. והסיפור שהוא סיפר תמיד בחיוך ובהומור מאוד גדול היה שבעצם בכל כפר שהוא נכנס אליו, אז הוא נכנס רכוב על חמור, אדם לבן עם שיער ג'ינג'י ארוך וזקן, כולם קראו לו ג'יזס. הוא נראה הוא הזכיר להם את האיקונה של ישו, ולכן הוא זכה לכינוי ג'יזס. תקנו אותי היוונים, החברים שלנו ביוון, שביוונית זה קריסטוס, וסוג של ברקת חוזר לקריסמס שלנו עכשיו, ועוד מעט הכל ככה איכשהו מתחבר. היוונים מאוד עזרו לסבא בבריחה שלו, אבל לצערי הייתה מוצלחת קצת פחות, כי הוא מצליח להתאפס בפעם השנייה. אנחנו יודעים שסבא ברח פעם נוספת, פעם שלישית, מקרונות הרכבת, ונלחם עם הפרטיזנים. בדיוק איפה זה היה, אנחנו לא יודעים. אנחנו רק יודעים שבסופו של האתגר הבא שהוא לקח על עצמו, הוא נתפס על ידי הגרמנים עוד פעם, והוא עבר למחנות השבויים באירופה. כשסבא הגיע בעצם למחנות השבויים באירופה, הוא נרגע קצת כנראה. כנראה התנאים היו כאלו שהפכו את השהות בשבי לפחות מסוכנים עבורו. יכול להיות שהוא היה חולה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הסיבה שבגללה הוא החליט להפסיק מניסיונות הבריחה שלו, אבל הוא מפסיק לנסות לברוח ומשתלב בעצם בתוך החיים של שבויי המלחמה במחנות השבויים. מה שכן אנחנו יודעים על סבא, שהוא היה חלק מקבוצה מאוד קטנה, מאוד מצומצמת של 150 חיילים, מחציתם ארץ ישראלים. אנחנו רואים אותם כאן בתמונה היחידה ששרדה מהאירוע הזה, תמונה שנמצאת במוזיאון לוחמי הגטאות, ואני מציגה אותה כאן באדיבותם ובהסכמתם. והחיילים הארץ ישראלים האלו בעצם מועברים בשנת 1942 למחנה שבויים מיוחד בעיר חלם, קרוב לעיר חלם. זה מחנה של שבויים רוסים, שהתנאים שם הם באמת קשים מאוד, אנחנו שומעים שם על עינויים מאוד קשים שהם עוברים, על תנאים באמת מאוד קשים שהם מוחזקים בהם, תנאי סניטריה שאני לא רוצה אפילו להיכנס אליהם. מישהו מקשקש על המסך, אם אפשר בבקשה רק להפסיק ולא לגעת בזה, תודה. ובעצם הם מועברים למחנה השבויים הזה בעקבות תלונה
של חיילים גרמניים ששבויים כאן בארץ ישראל, כנראה על ידי חיילי הבאפס הארץ ישראלים בלטרון, והם מתלוננים, טוענים, שמתעללים בהם ומתעמרים בהם. הגרמנים כמה שנקרא עין תחת עין ושן תחת שן, מחליטים לקחת קבוצה של חיילים בריטים, ביניהם קבוצה של חיילים מארץ ישראלים, ולהעביר אותם לאותו מחנה שבויים ידוע לשמצה בחלם. התנאים שם, כמו שאמרנו, מאוד קשים. סבא חוזר חולה במלריה מהמחנה הזה. אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, אבל הוא כאן מסומן בחץ, ככה מבצבץ, זה סוג של נס שהצלחתי בכלל לזהות אותו בתמונה הזו. והוא חוזר מהמחנה הזה כשהוא חולה, אבל בריא באופן יחסי בנפשו. אנחנו מוצאים עדויות על מספר חיילים שחזרו מהמחנה הזה, באמת שבריאותם הנפשית התערערה לחלוטין. בעקבות חזרתם של השבויים האלו מחלם, מועברים המש"קים, בעצם אותם סמלים וקורפורלים שנלקחו לחלם, מועברים למחנה מיוחד לשבויי מלחמה בדרגות מש"קים, ל-383 שנמצא בגרמניה. הם ממשיכים לתת תמיכה לחוגרים, ממשיכים להיות חלק מהחיים הרגילים במחנות העבודה, אבל נמצאים בחלק מהזמן במחנה אחר. באותו מחנה בשנת 1944, אנחנו מוצאים כאן גם כן איזושהי תמונה בעזבונו של יצחק שרון. סבא מתבקש לכבוד נשף החנוכה, הם קוראים לזה נשף חנוכה, לפעמים עורכים אותו בצריף קטן עם 10 אנשים, כמעט כמו מגבלות קורונה, אבל עדיין זה מבחינתם נשף, הזכות הזאת לקיים את החגיגה הזו, שברקת הראתה בכמה תמונות מקודם, היא מבחינתם משהו מאוד משמעותי. ב-1944 סבא מתבקש להכין חנוכיה. סבא עסק באומנות כתחביב, והוא נובר בעצם בערימה של קופסאות שימורים שמגיעות דרך חבילות הצלב האדום, ובעצם מייצר חנוכיה לטובת אותו נשף חנוכה ב-1944. המנורה הזו מודלקת, הנר הראשון שבה על ידי מפקד המחנה הגרמני, זה היה משהו שהם נהגו לעשות בכל מחנה שהם היו בו, ובשנת 2017 אני אפילו עשיתי רפליקה, עשיתי תליון על בסיס אותה תמונה יחידה שנותרה מאותה חנוכיה, עשיתי רפליקה של תליון שאני נושאת אותו איתי כל הזמן. סבא משתחרר אחרי צעדות המוות, שהם גם כן נס גדול מאוד לצאת מהם בחיים. לא מעט שבויים מצאו את מותם, חזרו חולים מאוד מאותן צעדות המוות. הוא פוגש את סבתא, שאותה הוא הכיר לפני, הם היו בני דודים רחוקים, פוגש אותה באנגליה במהלך ההבראה שלו שם, והם מתחתנים. התמונה הזו היא תמונה שצולמה שבוע אחרי השחרור שלו מצעדות המוות, שבוע אחרי השחרור שלו מהשבי הנאצי. סבא מסיים בעצם את תקופת שירותו בצבא הבריטי ומתגייס בעצם להגנה, מצטרף להגנה, ומאוחר יותר בעצם למשרד החקלאות, סליחה, מאוחר יותר למשרד החקלאות לתפקיד של עוזר מחקר. אוקיי. טליה, תעצרי רגע, דווקא עצירה טובה לקחת נשימה. טל, את רוצה רגע לנסות לתקן את המצגת? טליה, אני תוהה האם רגע נעשה סטופ שייר ונעלה מחדש, ואז אולי זה ימחק את הקשקושים האלה? הנה, אוקיי, בואי ננסה עכשיו שוב פעם להעלות את המצגת, תזכרי להעלות את זה על סקרין ולא על הפאורפוינט. לטובת השמה.
יופי, בסדר. אוקיי, מעולה. מצוין, יופי. אז זהו, אז חברים, אומנם השתנקתי בסוף, אני מתנצלת. זה הסיפור של סבא, מלא ניסים קטנים ונפלאות קטנים. אנחנו מדליקים בעצם נר בחנוכיה עם כל סיפור שאנחנו עוברים. החנוכיה של סבא, מבחינתי היכולת להקים אותה לחיים אחרי כל כך הרבה שנים שהייתה רק תמונה על הקיר, היא באמת דבר מדהים. אנחנו עוברים אבל עכשיו לסיפורו של טיבור ויינשטיין, שהוכרז בורח מועד. טיבור שם את סבא שלי בכיס הקטן, 3 פריחות, זה באמת קטן עליו. יש לנו כאן את אתי סיריוס, אחייניתו, והפעם הראשונה שאני התוודעתי לטיבור היה כשדודה של אתי, פאני, התקשרה אליי, ובכתה לי בטלפון, אישה מבוגרת, נשמעה לי כמו משהו בת 80, משהו כזה, ואיכשהו היא שמעה את הסיפור והיא אמרה שהיא כל כך שמחה שמישהו זוכר אותם ומישהו מדבר עליהם, והיא נורא תשמח אם מישהו ידבר על טיבי, וטיבי זה שם נורא הונגרי, אז מיד נורא התחברתי לזה, ושאלתי אותה מי הוא, והיא סיפרה לי שיש עדות שלו ביד ושם, ואני מיד הלכתי וחיפשתי אותה כדי ללמוד קצת על טיבור, ובאמת הופתעתי לקרוא על האדם שהוא היה בימי המלחמה, על הדברים שהוא עשה, באמת מרתק ומרגש. אז אתי, אני מורידה אותך ממיוט. אתי, בוקר טוב. אלי, בוקר טוב, אני עכשיו איתכם. יופי, יופי. אוקיי. אז אתי, כמה מילים על טיבור ברמה האישית? ברמה האישית. הכרת אותו קצת? הכרתי אותו, הוא דוד שלי כמובן, אח של אבא שלי. הוא עבד בהבימה כסדרן, כשאני הכרתי אותו. איש צנוע, מאוד מופנם, לא סיפר הרבה על מה שקרה. בבית אצלנו הם דיברו בהונגרית יותר מאשר בעברית, אבל שמענו כל מיני סיפורים או קטעי סיפורים, ואני אספר לכם תוך כדי הסיפור שטליה תספר, כמה אנקדוטות, כמה דברים קטנים, לא דברים גדולים, אבל בעיקרון אם היינו רואים אותו, לא היינו מאמינים על מה שעשה, על מה שהיה בכלל. איש מאוד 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 צנוע, מאוד. טוב, אז אנחנו מתחילות ללא שיהוי, מה שנקרא. בדיוק. אז זה טיבור ויינשטיין. טיבור נולד ב-1921 בבודפסט, בהונגריה. הוא היה בעשור בערך, יותר צעיר מסבא שלי. אני אעשה מדי פעם השוואות, כי יש לה מסלול מאוד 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 דומה. הוא גם היה בפלוגת החפרים 602 כמו סבא. רק תעצרי רגע לפני כן, אני רוצה לתקן אותך, תאריך הפטירה שלו זה 79, בספטמבר 79, רק לתקן את זה. לתקן, בטח. כן, תודה. בסדר. תודה רבה. מספר השבוי של טיבור הוא 3,000, שזה מספרי שבוי שהם מאוד מאוד קלאסיים במרכאות למי שנפלו בשבי בקלמטה. מספר השבוי של סבא שלי הוא 8,300, שזה מאוד מסתדר עם סיפורים של אנשים שאיכשהו מצאו את עצמם בורחים ונתפסים בשלבים מאוחרים יותר, ובעצם מגיעים למחנות השבויים בשלב מאוחר יותר. אז כאן כבר אנחנו רואים איזה הבדל בין שניהם, אבל המסלול שלהם הוא אותו מסלול, הם עוזבים בערך באותו זמן את הונגריה, ומגיעים בערך באותו זמן לארץ, מתגייסים באותו זמן לחיל החפרים, שניהם מזייפים דרך אגב תעודות כדי להתקבל לחיל החפרים, שזה גם בפני עצמו איזושהי אנקדוטה, ומוצאים את עצמם באותו שירות לאורך המדבר המערבי, מועברים ליוון, אותם קרבות קשים באזור צפון יוון ונסיגה דרומה, אותו שבי מבחינת החוויות של שבויי המלחמה שנפלו בשבי בקלמטה, הועברו לקורינט דרך אתונה וסלוניקי,
ובסופו של דבר מגיעים למחנה השבויים המרכזי הראשון על אדמת אירופה, וזה בוולפסבורג. זו תמונה של טיבור כשהוא בעצם מגיע למחנה השבויים בוולפסבורג ביולי 1941, 3 חודשים אחרי שהוא נפל בשבי. חלק מהמסע נוסעים ברגל, חלק מהמסע הם עושים כשהם נוסעים בקרונות בקר במשך שבוע, 70-80 איש בקרון, בתיאורים שמאוד מזכירים את המסעות של שורדי השואה למחנות ההשמדה. בלי שירותים, בלי מזון, אם יש כיכר לחם היא מחולקת בין כמה אנשים, ובעדות שלו הוא כותב שכשהם הגיעו לוולפסבורג, הוא כותב, נראינו עלובים ביותר, יחפים ובנעליים בלויות וקרועות, בבגדים בלויים, מזוהמים וקרועים, מזי רעב. אני חושבת שהתמונה מראה מאוד יפה את השוני במעמדו ובמצבו, ואולי אפילו את החשש או האכזבה קצת בעיניים של מי שעבר את מה שהוא עבר ושינה מעמד מחייל בעל יכולת לשבוי מלחמה שנתון לחסדיו של הגדול באויביו, גרמניה הנאצית. אנחנו בלי שיווי נלך לבריחות של טיבור. טיבור הרי בורח 9 פעמים, לא פחות ולא יותר. הבריחה הראשונה שלו בעצם ממחנה השבויים המרכזי שנמצא היום בעיר למבינוביצה, אז זה נקרא היה למסדורף. הבריחה הראשונה שלו, הוא רוצה להגיע לווינה. מווינה הוא רוצה להגיע לבודפסט. הבריחה הראשונה שלו מצליחה לקחת אותו באמת רק עד העיר אודר. אני מקווה שאני מבטאת נכון את השמות של המקומות. הבריחה השנייה שלו, כמה שבועות אחר כך, מביאה אותו כבר עד וינה. תופסים אותו כל פעם, מחזירים אותו כל פעם למחנה השבויים המרכזי. בבריחה הבאה הוא כבר מצליח להגיע דרך העיר גאיור לעיר בודפסט, אבל נתפס עוד פעם ומוחזר שוב, הפעם למחנה עבודה שנקרא גלייביץ. אנחנו נחזור לגלייביץ בהמשך. בפעם הבאה שהוא בורח ממחנה העבודה גלייביץ, הוא בורח הפעם ביחד עם חייל אוסטרלי בשם האווי, חייל בריטי בשם האווי, שהוא בעצם אמור להיות איש הקשר של הביון הבריטי לראש הממשלה ההונגרי בבודפסט, והוא אמור לשכנע אותו שלא לחבור לגרמנים בתוך המלחמה. בשלב הזה הונגריה עדיין הייתה סוג של ניטרלית, היא לא לקחה צד באופן מובהק. אמנם הייתה לה נטייה יותר, מה שאנחנו קוראים לה פשיסטית, ואומנם נטטה קצת יותר לכיוון הגרמנים, אבל לא משהו מוצר. היא עדיין לא פתחה במלחמה כנגד אף אחד מהצדדים, אלא יותר הגנה על עצמה. אז הבריחה הרביעית בעצם היא בריחה שלוקחת את טיבור ואת אותו האווי בחזרה לבודפסט. הבריחה החמישית, אחרי שהם נתפסים, היא דרך וולפסבורג. הוא חוזר בחזרה בעצם לבודפסט, הוא כל הזמן מחפש להגיע בחזרה לעיר. הוא חובר שם לכומר, שדרכו הוא נעזר בו, וחובר בעצם דרכו למחתרת היהודית גם כן בשלב מסוים, ומסייע שם בזיופי מסמכים ובהצלת אנשים בעיר, ששוב, העיר נמצאת באיזשהו מצב ככה קצת לא לפה ולא לשם. מצד אחד אנחנו מדברים על עיר שהיא כביכול חיה חיים נורמליים, אבל היהודים בעיר לאט לאט מושתים עליהם עוד ועוד קשיים, עוד ועוד מגבלות, והמחתרת היהודית שם מנסה לעזור לאנשים, גם להוציא אותם מהעיר וגם לשפר את חייהם כל עוד הם נמצאים שם. בבריחה השישית שלו, אוקיי? בבריחה השישית שלו, טיבור בעצם
נכלא במחנה שבויים הונגרי בעיר סיגטבר, אני מקווה שאמרתי את זה נכון. הוא זוכה שם בעצם לחקירות של הגסטאפו גם כן. בבריחה השביעית שלו הוא מגיע למינכן, גם שם הוא נתפס. גם הבריחות השמינית והתשיעית שלו מביאות אותו להונגריה בחזרה לעיר בודפסט. הוא כל הזמן מחפש לחזור לכאן, ואפילו כמו שאמרנו חובר ליואל פלגי, חובר לאנשים מרכזיים במחתרות היהודיות שם, מוזכר בחלק מהספרים שלהם ובחלק מהזיכרונות שלהם כמי שמסייע להם, כמי שעוזר להם, כשהמטרה שלו כל הזמן היא לחזור לעיר ולעשות אפילו בתוך המסגרת המאוד מוגבלת של מה שבכוחותיו, לעשות כדי להציל יהודים, כדי להציל אנשים בעיר. אתי, לדעתי יש לך כאן איזשהו סיפור מעניין סביב הבריחות של טיבור והחזרות שלו לעיר כל הזמן. כן, אני אספר כמה דברים. אז הסיפור הראשון שאני רוצה להתייחס אליו קשור דווקא לזה שהוא ניסה לחלץ את הבת דודה שלו ואת הסבתא שלימים הפכה להיות הסבתא שלנו ממחנות ההשמדה. אנחנו לא בטוחים אם זה היה ממחנה השמדה או מהמחנה עבודה שהם היו, אבל הסבתא סיפרה לנו שהוא הגיע למחנה שהם נמצאות שם, וביקש מספר אנשים, הצביע באצבע, אני רוצה את זה, את זה, את זה, לבוא לקלף תפוחי אדמה, לבוא לעבוד במטבח. והוא בחר בכמה אנשים, באיזה 10 אנשים, ולקח אותם לעבוד במטבח, כאילו לעבוד במטבח. אחרי שהם סיימו לקלף את תפוחי האדמה, הוא הבריח אותם משם, דרך, היא לא ידעה בדיוק להגיד אם זה היה ביוף, או איזושהי מנהרה, אבל משהו בסגנון, הבריח אותם החוצה לאזור של הפרטיזנים, נתן להם שם את התעודות מזויפות כמובן, כי הוא הצליח להשיג תעודות כאלה די הרבה, כי הוא חבר לנציגות השוויצרית שהייתה בהונגריה. את הסיפור על אאוי זה קצת לא סיפרנו, אבל אם נמשיך לספר אז נגיד את זה. הוא הגיע לשם משם הצליח להגיע לאיזשהו כומר, ובהמשך השיג גם את התעודות המזויפות האלה, ופשוט איתם הוא חילץ אנשים. מסתבר שהוא עשה את זה לא רק להם, אלא כל פעם בקבוצות כאלה של 10-20 איש, שהוא הצליח להבריח מכל מיני מקומות, כנראה מכונות עבודה, אולי גטאות, אולי כאלה שחשדו שהם עלולים להישלח לאושוויץ או מקומות כאלה, וביקשו עזרה, ואז הוא נתן להם את התעודות ואת המסמכים, והבריח אותם דרך כל מיני, הוא חבר גם לפרטיזנים, אז הוא יכול היה למצוא דרך להבריח אותם, והוא הציל אותם. שתיהן הגיעו לארץ, פה הוא התחתן עם הבת דודה, עם הבת דוד שלו, והסבתא הפכה להיות הסבתא שלנו אחר כך, וסיפרה את הסיפור. כמובן, כששאלנו אותו, הוא כן, אבל, וכל מיני סיפורים כאלה, לא רצה להגיד במפורש מה בדיוק היה, איך, מה, את הדברים האלו שמר לעצמו. אני יכולה לספר לכם סיפור אחד שהוא סיפר לנו, שהוא קיבל משימה להציל את חנה סנש, שנפלה בשבי והייתה בבית הסוהר בהונגריה, והייתה לו משימה, והמשימה נכשלה בגדול, אבל הוא אמר, הטילו עליו את המשימה לחלץ את חנה סנש, והוא התחפש לקצין, הונגרי כנראה, עם כל מיני סממנים של הנאצים. הוא הגיע לכלא עם כמובן מסמך מזויף שמורה להם לתת את חנה סנש אליו, כדי שהוא ילך ויבצע את גזר הדין במקום שכנראה, לא יודעת, הוא המציא משהו כנראה, אין לי מושג בדיוק על מה. הרעיון היה לשכנע את הסוהרים לתת לו את חנה סנש וככה להבריח אותה מהכלא. למזלו הרע, הוא הגיע באיחור של כמה דקות כנראה,
והם הספיקו להוציא את גזר הדין לפועל. וכשהוא נכנס ומסר להם את המסמך, לשחרר אותה, להעביר אותה אליו, אז הם אמרו, לא, לא, כבר היא מתה, והוא נכנס והם הראו לו את הגופה. הוא לא יכול היה כמובן להגיד שום דבר, הוא רק סימן להם אילטרר, ויצא משם כמובן כלעומת שבה בעצם הוא לא הצליח במשימה, המשימה שלו הזו נכשלה. זה סיפור שאנחנו שמענו אותו עובר במשפחה, ומשום מה אני לא יודעת, אנחנו לא יודעים אם זה באמת נכון או לא נכון, אבל זה עבר במשפחה, וכל הזמן מספרים לנו אותו. אז אנחנו מרגישים שהוא עשה דברים, והוא לא כל כך סיפר אותם בצורה כזאת שאפשר היה לכתוב או להגיד דברים, וואלה, אפשר לאשר, זה באמת היה, זה לא באמת היה, אי אפשר לדעת. אחד הדברים שאני למדתי על השבויים, זה שהסיפורים מופרכים ככל שיהיו, באיזושהי דרך ובאיזושהי צורה יש בהם אמת. לאורך הזמן, וזה מתחבר לגמרי למה שכותב מי שגובה ממנו את העדות שלו ביד ושם בשנות ה-60. הוא כותב שקשה לדעת אם כל מילה היא אמת לאמיתה, אבל הם חקרו את הנושא, הם בדקו, הם עשו צלבות של מידע, והוא כותב, אין בו שום יצר התרברבות, והפרטים הם ברובם אמיתיים בהחלט. זאת אומרת, אני לא הייתי פוסלת שום דבר על הסף. תראי, עד כמה שאני יודעת, הכריזו עליו כבורח מועד, הנה, בדיוק את מעלה את זה עכשיו. אני רוצה פשוט קצת להתקדם, כי אנחנו טיפה קצרים כבר בזמן, אז אני כן רוצה להראות את חלק מהעדות של טיבור ביד ושם, כשהיא בעצם מחוקה על ידי יד ושם. אני לא יודעת למה, אין לי מושג מה הסיבה, אני כן יודעת להגיד שכשאנחנו קוראים מתחת לקווים, כל הדברים שכתובים כאן זה דברים ששמענו משבויים אחרים, זאת אומרת, אין פה איזשהו משהו שאת אומרת לא יכול להיות, אוקיי? אז גם החלקים של העדות שלו שמחוקים, אנחנו בהחלט יודעים שהם התרחשו. טיבור באמת בבריחה שלו, כשהוא בעצם מגיע לסיג התבר, הוא נשפט שם, והשופט אומר שהוא לא מבין מה פתאום הוא בורח, כי התנאים שלו במחנה השבויים יותר טובים מהתנאים שלו בבריחות, והוא גם מוכרז כבורח מועד, שזה בעצם בורח שעבר על מכסת הבריחות המקובלת לפי אמנת ז'נבה, וכתוצאה מזה זורקים אותו כשהוא חוזר למחנה לאיזשהו צינוק מיוחד, לצריף שנקרא הצריף של הטראבל מייקרס. זאת אומרת, מהעדות של טיבור 90 עמודים אנחנו לומדים המון על איך נהגו באנשים שבאמת היו ככה יותר בעייתיים, על קבוצות הבריחה, על שיטות לבריחה, על הצינוק, על שגרת המחנה באופן כללי, על הפעילות של המודיעין הבריטית בהונגריה, על הפעילות של המחתרת היהודית בהונגריה, על שבויים אחרים. הוא מדבר כאן על ישראל דוידוביץ' ועל מאירוביץ' ועל אטינגר ולוינשטיין וגרינר והלר, וזה בעצם שבויים נוספים שעוזרים לו או משתתפים איתו בבריחות שלו, וזה באמת כלי מאוד חשוב למשפחות אחרות להשלים גם כן מידע. מה שיפה לגבי טיבור ומאוד דומה עם סבא וסבתא שלי, זה באמת העובדה שהוא ניסה לבת דודה הרחוקה שלו בסוף המלחמה. סבא וסבתא שלי מחכים שנה עד שהיא מצליחה להגיע לכאן, טיבור מתעקש שמגדה אשתו תגיע איתו לארץ, והוא אפילו מעכבים לו איזושהי תעודת הוקרה מיוחדת של המלך ג'ורג' בגלל ההתעקשות הזאת שלו להגיע איתה לארץ. אתי, אני מתנצלת שאנחנו קוטעים, אנחנו פשוט חייבים לעבור לנושא הבא. תודה, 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 תודה. אלפי תודה, ותודה בעיקר שפתחת לי את הדלת לסיפור המדהים הזה ולתמונות שאני עד לפני כמה שבועות לא ראיתי תמונות של טיבור, הוא היה רק שם. אז זה נפלא לראות גם כן מי עומד מאחוריהם.
אוקיי. על נושא השבויים, החיילים הארץ ישראלים והשבויים הארץ ישראלים, הייתה לי הזכות לכתוב לאסופת מאמרים שערכה דוקטור אנה סלאי לכבוד 100 שנה לעליית המהנדסים. זה ספר שמודפס בימים אלו בבודפסט, הוא יודפס בעברית ובהונגרית. אני כאן הדגשתי רק באמת את הנושא שלנו, אבל הנושא באמת מדבר על תרומתם של השבויים, של עולי הונגריה להקמת המדינה לאורך השנים בתחומים שונים, באמת אסופת מאמרים מרתקת, וזה ככה חלק מאוד קטן של השבויים שציינתי במאמרי. אנחנו עוברים לנושא הבא. הנושא הבא איכשהו מתחבר תכף לטיבור ולעדות של טיבור. אנחנו נזמין את גל בוטון המקסימה. אני רק רוצה למצוא אותה כאן ולהוריד אותה ממצב השתקה. חצי דקה ברשותכם. הנה גל, זהו. עכשיו את יכולה לרדת מההשתקה. אלן? היי. אוקיי, גל היא לא צעירה את המשתתפים שלנו היום, אבל היא צעירה לגמרי, לכל דבר ועניין. גל עוד מעט תהיה בת 18, וגל יצאה למסע מחקר בעקבות סבא שלה, ניסים בוטון. לפני שגל תספר לנו על החלק שלה, אני רוצה לספר לכם איך אני לראשונה התוודעתי לסיפור של ניסים. אנחנו בעצם, אני פוגשת לראשונה את אבא של גל, את מוזי, במסגרת מסע בני המשפחות שהוצאנו בשנת 2016, מסע עד היום ייחודי, חד פעמי, אני מקווה שבעתיד הוא יחזור על עצמו בימי אחרית קורונה, ובעצם מוזי מגיע ובידיו שתי שאלות. הוא אומר, אבא שלי החליף זהויות בשבי. הסיפור של אבא שלי הוא שונה לחלוטין מהסיפור של אבא או סבא של כל אחד מכם. ואני רוצה לדעת, אני מחפש לדעת, מתי התרחשה החלפת הזהויות הזו, ומי היה אותו נורמן שאיתו אני יודע שאבא שלי החליף זהויות, והאם באמת הוא היה דומה לו כמו שתמיד סיפרו בבית. יש לנו כאן, רגע, אני רוצה להראות לכם סרטון קטן שמלמד על השאלות שמוזי הסתובב איתם במסגרת המסע שלנו. הייתי מאוד רוצה לראות תמונות פה. אבא שלי על מסלול אחר, זה מרתק אותי, אבל אני הייתי מת להיות איזה כמה דקות שם, לראות אותו עם האוסטרלים. יש פה את כל התמונות, יש כמה תמונות עם האוסטרלים וכמה תמונות שהוא שלח הביתה. אבא שלי לא כתב כלום, לא יחידה, לא שום דבר, כתובת וזהו. הוא רבץ פה גם. אני אעביר לך את זה במייל. הנה אבא שלך. כן, הנה אבא שלי כאן. רגע, מה את יודעת עליו? איפה הוא היה בשבי עצמו? אני יודעת שהוא היה באחד. זה לפני ההתחזות או אחרי? זה לדעתי אחרי. כל אלה, בתמונות שאבא שלי מופיע זה אחרי. יש איזה שלב שהוא פתאום מודיע לגרמנים, חבר'ה, עבדתי עליכם, אני לא טייס, אני חייל פשוט, והוא פתאום יש לו תמונות של חייל פשוט. אבל הוא היה באמת טייס? הוא לא היה טייס, הוא החליף זה. הנה. אותי מעניין מתי הוא עשה את זה. זה מוזי ב-2016, ואנחנו נעבור ישירות לגל, שתספר לנו מה קרה מאז 2016, גילויים וחדשות וניסים גדולים במשפחת בוטון.
אז שלום לכולם. לפני שאני אתחיל, אני רק רוצה לציין שאני טיפה מצוננת אם אני משתעלת, אני מצטערת מראש. וזהו, ניסים והרולד החליפו זהויות בשבי. לפני שאני אגיע לחלק הזה, אני רוצה לחזור אחורה ולדבר טיפה על ניסים בצעירותו. אז הוא נולד בירושלים העתיקה ב-1922 לאסתר ומשה בוטון. הוא היה האמצעי מבין 5, והם היו סך הכל 7 נפשות בדירת חדר קטנה, שכיום היא עזרת נשים בבית הכנסת רבי יוחנן בן זכאי. וניסים בצעירותו היה מאוד מאוד ציוני, ובגיל 17 הוא התגייס לנוטרים, שזה בעצם כוחות של שוטרים יהודים בארץ ישראל. וזה מה שאני אספר עליו. אפשר לעבור אוקיי, אז בעצם לפני שהתחלתי את המחקר, לפי מה שאבא שלי ספר לי, אנחנו חשבנו שניסים נפל בקלמטה ב-29/4/1941, ושם הוא פגש את הרולד בדרך לשבי בקרונית בקר, ובעצם שם הם החליטו, וואלה, אנחנו דובים, בואו נחליף זהויות. בעצם זה מה שחשבנו, אבל המון בעצם דברים לא הסתדרו עם הציר זמן, וזה תמיד היה לי מוזר, אבל לא באמת חקרתי על זה, הייתי עוד קטנה יחסית. ובאיזשהו שלב בבית ספר נתנו לי לעשות עבודה בהיסטוריה, ששם בחרתי לעשות את העבודה על סבא שלי, ושם בעצם התחלתי לחקור הרבה יותר על הסיפור שלו, ולגלות יותר דברים ממה שציפיתי. אז כן, אפשר לעבור לשקופית הבאה. אוקיי, אז אני כאן מתפרצת ואני אומרת שבעצם כשגל מבינה שניסים וסבא והרולד לא התחלפו בקרונות הבקר בקלמטה, אז נשאלת השאלה זה בעצם איך מתחלפים, איך מתבצעות ההחלפות האלה. בשביל זה חשוב להבין איך נראה מחנה השבויים. אנחנו מדברים בעצם על מחנה שהוא מגודר ויש סביבו שמירה מאוד מאוד קפדנית. יש מתחם שבו החיילים הארץ ישראליים נמצאים, כאן הוא מסומן באדום, ומהצד השני, לא רחוק מהם יחסית בסמיכות, יש מתחם שבו נמצאים הטייסים. אוקיי? הם מאוד מאוד חשובים, לא רוצים שהם יברחו, ולכן הם נמצאים במתחם שהוא סגור בפני עצמו. הקרבה הזאת היא בין שתי הקבוצות בעצם מאפשרת באופן יחסי החלפות די פשוטות בין אנשים שהם דומים אחד לשני, ושוועדות הבריחה מחליטות שרוצים שיבצעו החלפה. איך זה קורה? אנחנו חוזרים לטיבור, וטיבור מספר לנו על בעצם החלפה ובריחה של 3 קבוצות. הוא היה בקבוצה אחת עם האווי, קבוצה נוספת של אטינגר והאוסטרלי שלו, וקבוצה נוספת של לוינשטיין והאוסטרלי, של מאירוביץ' והאוסטרלי שלו. למרות השמירה שהופכת להיות מוגברת בעקבות בריחה ראשונה, עדיין מצליחים לעשות את הבריחה השנייה גם כן. ובעצם הוא מספר, ציידו אותנו במעילים של חיל האוויר, מקבלים חולצות גם כן של חיל האוויר, הם מתחזים לטייסים כי כנראה יש שם משהו שמאפשר תזוזה ותנועה טיפה יותר נוחה של הטייסים, יש להם תעודות מזויפות, ובמקביל הקנדים במקרה הזה נערך איזשהו משחק ספורטיבי, משחק כדורסל או תחרות אגרוף, משהו נערך ליד הגדר לפני המגדל. ברגע מסוים המתחרים, המתמודדים באותו משחק מתחילים לריב, השומרים מסתכלים רק עליהם, וככה בעצם האנשים שבורחים מתאפשר להם לברוח דרך מנהרות שהיו בקצה המחנה ואפשרו לבורחים לברוח מתוכם.
אוקיי? אז כל ההחלפת זהויות שסבא של גל הוא מעורב בה, הוא נמצא כחלק ממנה, המטרה שלו בסופו של דבר היא לקחת את אותו הרולד ולהבריח אותו מחוץ למחנה, אוקיי? היא לא סתם בשביל שלניסים יהיה יותר נוח או אני לא יודעת מה. כן, אני מעריכה שאם הוא היה צריך, הרולד לא היה סתם רוצה להחליף מקום עם ניסים. המטרה היא באמת להבריח את הטייסים החוצה. אנחנו חוזרים גל אלייך. אוקיי, אז גם התיק האישי של הרולד, שאנחנו מצאנו אותו דווקא יחסית בהתחלה, אבל שם באמת לא היו כאילו כל כך... זה נתן לנו רק את העדות שהוא באמת חי ולא רצחו אותו בשבי או משהו. יש כאן עדויות עד 1945, הוא השתחרר. פה הבנו שהוא באמת היה חי, אבל זה עדיין לא נתן לנו מספיק מידע, לפחות לי, כמו שאני חיפשתי. אוקיי, אז פה זה החלק שבאמת אני הכי גאה בו. בעצם, רגע, אבל חסרה לי תמונה אחת שרציתי לדבר עליה. סורי? איזה? זו? לא, מהוויקיפדיה. אין לי אותה. נצטרך להסתדר בלעדיה. יש בעצם תמונה שמצאתי אותה גם בוויקיפדיה, שלנו יש את המקור שלה, שבעצם שם ראינו שהיא מ2/1/1942, ושאלנו את עצמנו איך ניסים בא ואמר, אני יהודי, בואו תחזירו אותי לארץ ישראלים, התחזיתי לטייס אוסטרלי. לי זה לא היה נשמע הגיוני, בעיניי היו אומרים טוב והיו יורים בו, וזו תמיד הייתה שאלה בשבילי, אבל כפי שניתן לראות בתמונה הראשונה, לא, רגע, בקודם. זו? לא, היא נמצאת שם. איפה? באותו עמוד. בזה? כן. אוקיי. יש פה בעצם עדות לזה שמצאתי בעצם את העיתונים האלה בעמוד לעיתונים אוסטרליים ישנים מאוד. אבא שלי שלח לי איזה יום אחד קישור, התחלתי ממש לחפש שם, ויש כאן בעצם עדות לאיפה הוא נפל ובאיזה תאריך הוא נפל, ואני מצאתי שנפל במאי 27, 1942, שזה פתאום מתחבר נורא לציר הזמן, למשל עם התמונה הזאת, שבאמת לא היה לי הגיוני איך הוא נפל בזה. רגע, עוד לא סיימתי. ובתמונה השנייה אני יכולה לראות שהוא היה בשבי במשך 3 שנים, שזה גם מתחבר לי נורא לציר זמן, וגם נורא הגיוני בדיוק בזה. ולמטה זה ספר שמצאתי שמתאר מאוד בפרטי פרטים את הנפילה של הרולד. ממש כתוב שהוא נפל בלוב, רשום באיזה קרב הוא נפל בבר חכים אם אני לא טועה, ככה קוראים לזה. ביר חכים. יום אחרי שהקרב התחיל, ובעצם היחידה שלו הכריזה עליו כמת. גם מצאתי עיתון שכתוב שם שהוא מת במלחמה, אבל בעצם הוא לא מת, הוא נטש את היחידה שלו כדי לתקוף טנקים של האויב, ובעצם הוא נפל בלוב ונהיה שבוי בסטלג. זה את יכולה לעבור. אז פה בעצם בתמונה הזאת הוא באמת עם החפרים הארצי ישראלים, ובעצם אני חשבתי שפה הוא כבר חזר להיות עם הארצי ישראלים. עוד פעם עלתה לי השאלה איך בעצם סבא שלי, שגם לא יודע אנגלית, גם לא גרמנית, חזר להיות עם הארצי ישראלים. ואז בעצם מצאתי את המסמך הבא, לפני בדיוק 3 ימים או יומיים, שמראה ממש משהו ששלחו לאבא של הרולד, שמראה את ההחלפת זהויות בין סבא שלי להרולד, ומה שהכי מעניין אותי, שזה קרה היום לפני 77 שנה, ממש ניתן לראות פה את ההחלפת זהויות שלהם, רשום בדיוק הכל,
וזה מדהים אותי שהצלחתי למצוא את זה ממש כמה ימים לפני ההרצאה הזאת. כמובן שאני אמשיך לחפש ואמשיך את החקירה הזאת עד שאני אמצא את כל מה שאני יכולה. ופה זאת רשימה של בעצם כל משפחת נאורמן, ששם בעצם מצוין תמונה של טייס שחוזר מהמלחמה, מהשבי, שניסיתי כמה פעמים לקבל גישה אליה ולא הצלחתי. אני מאוד מקווה שטליה תצליח לעזור לי ובעצם להביא לי את התמונה הזאת, כי באמת עד היום, אחרי כמעט שנה, עדיין לא הצלחתי למצוא תמונה של הרולד. הצלחתי למצוא כמעט הכל חוץ מתמונה של הרולד, שאני מאוד רוצה לדעת איך הוא נראה, מכיוון שהוא, כפי שסבא שלי סיפר לילדים שלו, הוא מאוד דומה, הם מאוד דומים. מאוד מעניין אותי לדעת באמת איך הוא נראה. כן. אז כמה דברים מהמחקר של גל. אחד זה, אנחנו חשבנו כל הזמן שקוראים לו נורמן ובסוף קוראים לו הרולד בכלל, וזו שאלה מאוד חשובה כשמתחילים חיפוש כזה, איך קוראים לבן אדם. השני זה בגלל שהנתונים שלו הופיעו ברשימת השבויים המשוחררים, היינו בטוחים שניסים בעצם שוחרר כאילו הוא טייס אוסטרלי, וזה לקח אותנו לכיווני חקירה אחרים לגמרי, וגל בעצם מגלה שזה לא נכון, שההחלפה קרתה תוך כדי ימי השבי, ואחר כך בעצם הוא חוזר חזרה לתוך הקבוצה של הארץ ישראלים. אנחנו מבינים שבעצם הרולד לא הצליח לברוח, ובעצם כרגע אנחנו הפעלנו את הרשת האוסטרלית שלנו כדי לנסות ולחלץ את אותה תמונה שגל מצאה את הרפרנס שלה, ואני מקווה שאולי בשאיפה נוכל יום אחד לשים תמונה של הרולד ותמונה של ניסים אחת ליד השנייה, ולהגיד אוקיי, זה ברור למה ההחלפה בין שניהם נעשתה, כי הם נורא דומים וזה היה עובר לגרמנים מתחת לרדאר. גל, תודה רבה, בהצלחה בהמשך החיפוש, זה מרתק. אני התחלתי גם כן בדיוק ככה, וכשיוצאים מגיעים למקומות נפלאים. יופי. אנחנו פונים עכשיו לצעירים ביותר, למיכאל ואוריה, החמודים והמקסימים והמהממים שנמצאים איתנו. יופי. אהלן חמודים, מה נשמע? טוב, ככה במילה וחצי על איך בעצם אני יודעת על מיכאל ואוריה. אני יום אחד רואה בפייסבוק את התמונות האלה, ואני רואה את אוריה עומדת בכיתה, מעבירה הרצאה בבימת דיון על המדליות שסבא רבא שלה קיבל במלחמת העולם השנייה, ותמונה של שניהם עם כל המדליות, ואני מבינה שיש שם סיפור וכולם נרגשים והנינים גאים, אז ביקשתי שככה בכמה דקות יעזרו לנו ויספרו לנו באמת את הסיפור של סבא ואת הסיפור שלהם, את המחקר, את החקר שלהם. אז מיכאל ואוריה, שלכם. הנה יופי. סבא רבא שלי קראו אברהם, אולי זכרנו. יופי. סבא רבא שלי קראו אברהם אזולאי, זיכרונו לברכה. הוא נולד בשנת 1922 בירושלים. במהלך מלחמת העולם השנייה הוא נלחם בצבא הגרמני ונפל בשבי ביוון. סבא שלי נלקח לגרמניה ונשלח למחנה עבודה בפולין. הוא היה שם כ4 שנים ועבד בעבודות פחם. סבא שלי שוחרר על ידי צבא אמריקאי בשנת 1945 ושם הגיע לאנגליה. תודה, אוריה. מיכאל, אתה רוצה לספר לנו קצת הלאה? כן, עם סיום מלחמת העולם השנייה ולאחר ניצחון על גרמניה הנאצית, קיבלו החיילים אשר השתתפו במלחמה אותות ומדליות על הניצחון. ויש את זה פה לידינו. וואו. את זה פה לידינו. במלחמת העולם השנייה.
סבא רבא שלי היה אחד החכמים שקיבלו אותות במדליות על לחימותו ועל זה שישב בשבי הגרמני. עכשיו אני... אתה יודע? כן. לא, עכשיו שאלות משוב. לא, אבל גם יש עוד. אוקיי. כאילו, ערך שחלצתי מהסיפור, רגע, זהו אומץ וגבורה מפני שגם שהיה במלחמה ונלקח בשבי, הוא לא נשבר וראה את האור בקצה המנהרה, לכן תמיד יש תקווה. זהו. מהממים. איך אתם מרגישים עם הסיפור של סבא? אתם גאים לספר אותו? כן. כן. ילדים... עכשיו גם... מה? לא, דברי. זה, מיכאל גם... אני עוד מעט אסכם את הכל. הוא יסכם. אוקיי, אז יאללה, סכם. סבא ניסה לברוח מהרכבת מספר פעמים מיוון לגרמניה. הוא נתפס והוכה על ידי הגרמנים ונשלח למחנה עבודה בפולין. שם במחנה הוא עבד במלחות הפחם, וכאשר רוצה קצת מנוחה מהעבודה, היה חותך את הידיים שלו ומשפשף אותם עם בצל, וכך נוצר זיהום בידיו. הוא היה מקבל מהרופא הגרמני כמה ימים של מנוחה. לקראת סוף המלחמה, כאשר גרמניה הופסה, הוא יצא לצעדת המוות בימים של שלג וקור. חלק מהצועדים נפטרו וסבא שלי שרד ושוחרר על ידי האמריקאים. סבא שלי היה אחד הלוחמים שקיבלו מדליות על לחימתו במלחמת ובניצחון מלחמת העולם השנייה. זהו. מהממים. אתם גאים לספר את הסיפור של סבא? כן, יופי. אתם תמשיכו לספר אותו גם הלאה לחברים ולמשפחה שלכם? כן. מהמם. נהדרים. חמודים, תודה רבה. אני חושבת שזה מאוד מחמם את הלב לראות ילדים כל כך צעירים שמחוברים למורשת של המשפחה, מחוברים למורשת של סבא, יודעים לספר עליה. זה באמת תענוג. עוד משהו שבעצם סבתא של מיכאל ואוריה הצליחה לעשות זה להגיע גם לכרטיס השבוי של אבא שלה, של אברהם, ולמצוא את התמונה שלו אחרי המון שנים שבעצם היא לא מצאה אותה ולא הייתה ברשותם. אז תודה לכם, מיכאל ואוריה, אתם מקסימים ותמשיכו ככה, ממש. אני רוצה לסכם את הבוקר הזה בנס נוסף. יש לנו כאן את נציגים של משפחת אייגר, לדעתי, נכון? אופיר, אני חושבת שזה אתה מחייך עם הזקן, נכון? אהלן, זהו. עד היום התכתבנו רק במייל ווואטסאפ, ולא התאפשר לנו לראות. אופיר מצטרף אלינו באמצע הלילה מניו ג'רזי, אז תודה רבה. תודה לכם. בשמחה, באהבה. אופיר פנה אליי לפני כמה שבועות, חודשים, לא זוכרת אפילו, באתי תחושה של זמן בתוך הקורונה, וביקש להשלים קצת מידע על סבא רבא שלו, שהיה חייל בחיל החפרים. אנחנו מדברים בעצם על יהושע שפירא אייגר. אני רואה כאן גם את סבא של אופיר כאן איתנו. הוא נולד בפולין, הוא עלה לארץ ב-1935 במסגרת הכשרת בורחוב. כשהוא התגייס לצבא הבריטי הוא גר בפתח תקווה עם אשתו ושני בניו, שמואל ויגאל. יגאל לדעתי נמצא איתנו כאן אפילו היום בזום הזה. הגיוס שלו היה ב-1940 והוא נפל בשבי ב-1941 ביוון. אני השלמתי לאופיר כמה פרטים ככה מאוד טכניים לגבי מספרו האישי של סבא, הפלוגה, הוא היה בפלוגה 605 של חיל החפרים,
קצת נתתי לו איזושהי מסגרת כללית לשירות של סבא ולשנות השבי, ואופיר פנה אליי בבקשה. קורונה עשתה לכולנו קצת שינוי בחיים, ככה שבללה את כולם פנימה לתוך עצמם, והוא ביקש ככה לעודד את סבא יגאל טיפה, ולרומם את רוחו עוד מעבר למה שבעצם הצלחנו כשמסרנו לו קצת מידע נוסף על סבא. אז אופיר, אני קצת מתרגשת, אבל אנחנו הצלחנו למצוא תמונה של סבא רבא, כפי שצולם במחנה השבויים בוולפסבורג, בחודש יולי 1941. אנחנו מדברים כאן בעצם על תמונה שצילמו אותו 3 חודשים אחרי שהוא נפל בשבי, אחרי מסע מאוד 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 קשה וארוך. דיברנו עליו מקודם, חלק ברגל, חלק בקרונות בקר בתנאים לא תנאים, ונורא רציתי באמת לחלוק את התמונה הזו איתכם. דרישת שלום מאיזשהו נס פרטי שקרה לכם, שלמרות השנים האלה בשבי, שאני יודעת שהוא לא היה עם 2 הבנים שלו באותה תקופה, לתת לכם איזושהי דרישת שלום קטנה ממנו. המון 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 תודה, באמת באמת מרגש, והזדמנות באמת להגיד תודה לטליה על כל הסיוע ובכלל המחקר מאחורה. אני חייב להגיד, אם אפשר באמת רק דקה, 2 דברים. אחד, אנחנו מכירים את הסיפור, אבל לא מכירים את הסיפור. סבא מכיר, כמו שטליה ציינה, הוא אחרי כמה חודשים, אחרי שהוא נולד כבר, אביו נתפס בשבי, אז הוא מכיר חלק מהסיפורים, אבל הוא לא מכיר את הקונטקסט מסביב, ופה טליה עזרה לנו להשלים את הפרטים, ואני אשמח באמת לקדם את המחקר גם הלאה, אולי נמצא עוד פרטים. עובדה, הנה מצאת עוד תמונה באמת מרגשת. זה אחד. דבר שני, אני חייב להגיד, וזו שאלה כזאת פתוחה, משהו שעניין אותי מגיל מאוד מאוד צעיר, זה איך יחידות שזו כיחידות יהודיות בסופו של דבר, הגרמנים לא סידרו להם גורל כמו שסידרו לאחיהם. וזה משהו שעד היום אני לא מצליח להבין. יש אולי את ההסבר הכללי של העניין של בכל זאת איזושהי יחס של כבוד או פחד שהתייחסו באותה מידה מול השבויים הגרמנים. אבל בכל זאת אנחנו מכירים את כל הסיפורים מאותה תקופה, וזה פשוט מרתק אותי עצם העניין שכל האנשים האלה שרדו, והנה אנחנו כמה עשרות שנים אחרי ממשיכים את הדור, ממשיכים את הציונות, וזה פשוט, מדברים על נס, מדברים על אולי איזה חידות מסוימות פה, שאלה פתוחה שאני עדיין לא מצליח למצוא לה תשובה. אני יכולה לענות? בסליחה. אז התשובה שלי היא שאנחנו צריכים להמתין עוד טיפה, כי יש בחור מקסים, איש מקסים, שחוקר בדיוק את הסוגיה הזו, ותוהה בדיוק על השאלה הזו. הגרמנים היו ידועים ביכולת המופלאה שלהם לא לכבד שום מסמך שהם חתמו עליו, ועל אף שאמנת ז'נבה הייתה תקפה גם על השבויים הרוסים לטובת העניין, הם בחרו, ודיברתי על חלם ככה ממש בקצרה, הם בחרו להעביר את השבויים הרוסיים 7 מדורי גיהנום, ושבויים רוסיים נטבחו על ימין ועל שמאל, ממש בסמוך למחנה בלמסדורף, היה מחנה של הבריטים, היה מחנה של הרוסים. זאת אומרת, השבויים הרוסים זכו לגורל מר מאוד מידי הגרמנים. והשאלה של אותו איש שחוקר את הנושא הזה, זה איך יוצא שהשבויים הבריטים זוכים בסופו של דבר ליחס יחסית מיטיב ומקל. אז הוא חוקר את זה, הוא חוקר את העניין הזה כבר כמה שנים, ואנחנו נחכה בסבלנות שהוא, מה שנקרא, ישחרר את מחקרו, ונוכל לקרוא ולעיין ולהחכים. יש כמה דברים שכן אני יכולה לתת עליהם התייחסות,
עוד לפני שהוא מפרסם את מסקנותיו. אז הדבר הראשון זה שהגרמנים תופסים את הבריטים כשווים אליהם מבחינת ההיררכיה הגזעית, אוקיי? הם מאוד, בוא תחשוב על משפחת המלוכה, משפחת המלוכה בסופו של דבר, משפחת המלוכה הבריטית, היא ממוצא גרמני, אוקיי? זאת אומרת שהם תופסים אותם ברמת הגזע כשווים אליהם, יש להם בעיה בהתייחסות לבריטים. זה אחד הדברים שבהחלט יכולים לתת איזשהו הסבר. אני כן יכולה לבוא ולספר ולומר שאנחנו מוצאים עדויות לחיילים שאנחנו לא יודעים לומר מה עלה בגורלם. אחת העדויות מדברת על 50 חיילים שנעלמו בסלוניקי. אחת העדויות אפילו מדברת על רצח שלהם. לומר לך שזה חד משמעי, עוד לא הצלחתי להסמך את זה בשום מקור אחר, לא הצלחנו לאתר את שמותיהם. אני לא יודעת להגיד לך בדיוק מי הם, ואני לא יודעת להגיד לך אם זו לא קבוצה אולי שזכתה לגורל אחר. כן אני יודעת לומר שההנהגה של השבויים מאוד מקפידה לשמור על פרופיל נמוך, על אף שהם יהודים, והגרמנים מזהים את זה ביום הראשון של השבי בקלמטה. זה לא כזה מסובך, זה רשום להם בכל תעודה, זה טבוע על גופם, הם יודעים טוב מאוד שזה יהודים, וההנהגה של השבויים בראשות יוסף אלמוגי אומרים, לשמור על פרופיל נמוך, לא להיכנס לבעיות, לא להיכנס לצרות, להתאמה בתוך הקבוצה הגדולה. הם 2,000 אנשים בתוך קבוצה של 10,000, הם נטמעים והם דואגים להעביר את השנים האלו בסמכותיות, באסרטיביות, אבל בלי להיות יותר מדי בעייתיים. לא כולם הם ברמה של טראבל מייקרים כאלה, כן? אם דיברנו מקודם על טיבור, אז לא כולם הם ברמה הזו, והם דווקא מנסים לשמור יחסית על פרופיל נמוך. אז יש לזה סיבות, כמו שאמרתי פעם, אני חושבת לעופר בורד מיחידת המוזיאונים, יש ניסים שאני פשוט אומרת תודה עליהם, כי זה באמת נס גדול שהם חזרו ורק חלק מסוים של אותם חיילים שדיברתי עליהם מקודם לא הצליחו לחזור מהתקופה הזו. זו באמת שאלה שלא מאמינה שתהיה לנו תשובה חד משמעית, אבל השערות יש מכל מיני כיוונים. קמנו. כן. זהו ידידיי, אנחנו סיימנו את החלק שלנו, רחל אני מעבירה אלייך בחזרה. מכיוון שאני רואה שיש תגובות ממש יפות ומקסימות ומחממות לב, אבל לא שאלות נוספות, זה נשמור לכנס הבא. אז אני רק אגיד שהמסע הזה, שבעיקר אתם וצעיריכם לקחתם אותנו, גם את מוזיאון בית הגדודים וגם את הצופים אליו, הוא יותר ממדהים ומרגש. זה לא רק סיפור היסטורי, זה בסוף מתחיל ונגמר בסיפורים האישיים. הדלקתם לנו המון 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 נורות קטנות בתוך הסיפור הזה, ואתם לא מפסיקים לרגע. אני מברכת תמיד על כל פעולה שלכם. חבר'ה צעירים, מותר לנו להגיד, חבר'ה צעירים, אתם מדהימים, ריגשתם אותנו מאוד. תודה רבה לכם באופן אישי מאיתנו מבית הגדודים, ובאמת יישר כוח ענק לכולם. מאחלת לכם בשמנו וגם בשם הפורום חג שמח. טליה, חג שמח לכולם, ולהתראות במפגש הבא. אכן, חג שמח לכולם. תודה. להתראות. להתראות.